מאור השבת, שיחתו של הרב יעקב שפירא, ראש ישיבת מרכז הרב, בתוכנית קבלת שבת, כאן מורשת, בעריכת ידידיה תנעמי. ערב שבת שלום. פרשת השבוע, פרשת וישב יעקב, עוסקת במכירת האחים את יוסף ואת ניסיונותיו של יוסף בארץ מצרים. התורה מספרת לנו על ניסיון עמו מתמודד יוסף, כאשר אשת אדונו מנסה לפתות אותו לעבירה. ועל הפסוק, ותתפסו בבגדו, אומרת הגמרא במסכת סוטה דף ל"ו, שבאותה שעה בא דיוקנו של יעקב ונראתה לו בחלון. ואמרה לו ליוסף, עתידים אחריך שיכתב שמם על אבני החושן, ושמך יימחק מביניהם? וגם במדרש בבראשית רבה, כתוב כי שאלה מטרונה אחת את רבי יוסי, אפשר יוסף בן 17 שנה ולא להתפתה? מה רוצים חז"ל ללמד אותנו בדרך הזו, שהיה צריך יוסף לראות את דמות יוקנו של יעקב, וכך להינצל מן העבירה? יש כאן רעיון עמוק שחז"ל רוצים ללמד אותנו. יוסף היה מרוחק ממשפחתו. הוא נמצא בסביבה שכל התרבות ואורך החיים שלה מנוגד בתכלית למה שהוא חונך עליו בביתו. הוא נמכר על ידי אחיו, אולי הוא גם חש שגם כל משפחת אביו לא מתעניינים בשלומו. נראה לו ליוסף שאין לו יותר לאן לחזור, ואילו במצרים הוא זוכה להצלחה, הוא זוכה להערצה. ליוסף בעצם אין שום סיבה לכאורה להמשיך בדרך אבותיו. דווקא מצריים מאירים לו פנים. בנסיבות כאלה אולי ייתכן שיוסף, חס וחלילה, יבחר בדרך של חיי המצריים? ולמה יש לו יותר מחויבות להגביל את עצמו דווקא למחויבות שבדרך האבות שאיתם יוסף מרגיש? שניתק הקשר, על זה אומרים חז"ל, דמות דיוקנו של אביו נראתה לו. אין הכוונה היא אלא שבתודעה של יוסף נפרצה מתוכו, והוא הבין בהבנה חד משמעית, שאילו הוא לא יעמוד בניסיון, הוא ינתק את עצמו סופית ממורשתו של יעקב. וכאן יוסף הגיע להכרעה כי אי אפשר לחדול מלפסוח על שתי הסעיפים. אי אפשר להתעלם מהמקום ממנו באת, מביתו של יעקב. ולכן כאן יוסף בוחר בחירה חד משמעית. הוא שייך לעם ישראל, לדרכו של יעקב אבינו. לא היה כאן התמודדות של יוסף כמאבק נקודתי עם היצר הרע. שמנסה להכשיל את יוסף לעבירה מסוימת, אלא כאן עולה לנגד עיניו שאלה הרבה יותר רחבה, לאן אתה שייך, הרבה מעבר לעבירה כזו או לעבירה אחרת. חז"ל מגלה לנו שגם במקום שכל המנגנונים נכשלו, יש כאן נקודת אחיזה איתנה, הנקודה של ההשתחיות. וכך כותב התניא בפרק י"ט. שיש אהבה פנימית ויש אהבה מסותרת. מתי מתעורר האהבה הפנימית? בשעה שאדם עומד מול ניסיון על קידוש השם. אז נעלמים בפני האדם כל השיקולים החיצוניים, ומתעוררת השאלה במלוא חריפותה, למי אתה ואנה תלך. ואז, כוח המסירוס נפש, שיש לכל אדם וליהודי בפרט, יוצאת מצד של מסתותרת ללקוח אל הפועל מהבלתי מודע אל המודע. זה מה שחז"ל אמרו לנו שהתעורר אצל יוסף באותו רגע המבחן, דמות דיוקנו של אביו. בירושלמי במסכת הוריות, אומרים חז"ל, יוסף באותה שעה ראה את דמות דיוקנה של אמו רחל. ויש להבין מה יש בדמותה של רחן, שאין בדמותו של יעקב אבינו, כדי לעמוד בניסיון עם אשת פוטיפר. הרמב״ם כותב בפרק ה' מלכות יסודי התורה, כי יוסף הוא אהב טיפוס למי שמקדש שם שמיים. כל הפורש מעבירה לא מפני דבר בעולם, אלא מפני הבורא ברוך הוא, כמניעת יוסף הצדיק עצמו מאשת רבו, הרי זה מקדש יש השם. פירושם של דברים, כתוב בספר משלי, שמע בני, מוסר אביך ואל תיטוש תורת אמך. האבא מחנך למותר ולאסור, לכשר ולטרף. האמא מחנכת לא רק לאסור ולמותר, אלא גם שלא לעגל פינות, לא לשנות ממנהגי ישראל. הרשב"א בתשורותיו כותב כי הפסוק הזה, אל תיטוש תורת אמך, הוא המקור לשמירת המנהגים גם, ולא רק לדינים וההלכות. זה כוונת הירושן מבאוריות. במצבו של יוסף, היה חשש שמא יוכל לעגל פינות. לא מספיק במצבו הנוכחי לומר לו רק את האסור ואת המותר, אלא צריך גם את האל תיטוש תורת אמך, לחיות ביציבות בכל מצב שהוא. ולזה התכוונו חז"ל, שהוא ראה את דמות דיוקנה של אמו. מוסיף על כך השפת אמת. ישנם ניסיונות שאין אדם יכול להתגבר עליהם בכוחו, אלא באותה שעה, אם הוא מגלה את כוח הרצון הפנימי שלו, הוא זוכה שיקחו ממנו את הבחירה כדי שהוא יצא מהניסיון, ואז מסייעים אותו מן השמיים. וזה מה שעשה יוסף, הטיל מעצמו את כוח הבחירה, ומסר את כל כולו לשמיים, ובכך זכה שהגדיש בורכה הוא הוציא אותו מהאפלה לאורה ומהניסיון הכבד שעמד בו. יוסף הפך את עצמו לביטול גמור לרצון השם, לכן הגדיש הוא היה עמו גם במצבו הנוכחי בתוך ארץ מצרים. שבת שלום ומבורך.